אני עושה כאן סרטון קצר כדי להסביר לכם איך להשתמש באליסיט, כלי AI מעולה לסקירת ספרות. אז נכנסתי לאתר שנקרא אליסיט, פשוט לחפש בגוגל. אין לי כאן יוזר, אני כן מחוברת, זה עוזר לו לזכור דברים שעשיתי וקצת למקד יותר, אבל אין לי יוזר בתשלום. באליסיט יש כמה אפשרויות: מציאת מאמרים. כאן מצד שמאל אנחנו רואים שיחה עם מאמר, זאת אומרת להעלות את המאמר לאתר והוא יעשה איתו ולשאול אותו שאלות, ויש אפשרות גם של ממש סקירת ספרות ככה ממש רחבה, אני לא מראה את זה עכשיו, שזה בעצם ה-research report. אני כרגע אתמקד בלמצוא מאמרים ולסכם אותם בקצרה. שימו לב שכאן אנחנו לא כותבים חיפוש כמו בגוגל או בפאבמד, אנחנו כותבים שאלה. אז למשל אם אני רוצה לשאול שאלה ספציפית אני אלך, וכמובן עדיף לשאול באנגלית, ולכן הרבה מאיתנו שקשה, אני אעזר בצ'אט GPT ואני אבקש ממנו כתבי לי שאילתה, ממש שאלה באנגלית לאליסיט, למצוא מאמרים שעונים על השאלה, למשל, מה הצרכים של קשישים להט"בים לעומת קשישים, ננסה ככה בסוגריים, רגילים מהאוכלוסייה הכללית. מאוד מפרטת, מחכה שהצ'אט GPT ייתן לי תשובה, ואני פשוט מעתיקה את זה לתוך האליסיט. היא נותנת לי, הוא בודק האליסיט, מעריך את השאלה שלי, הוא יכול להציע לי להוסיף דברים מסוימים שזה נהדר, ואז אני עושה בעצם חיפוש. כרגע אני בחיפוש מאמרים, לא ממש לכתוב לי רפורט. אוקיי, יצאנו לדרך, לוקח לו קצת זמן לאליסיט, ובעצם החלון תשובה הוא מחולק לכמה חלקים. כאן אני אראה את כל המאמרים, בעצם הוא מציג לי 10, אני יכולה לבקש ממנו עוד, הוא ייתן לי עוד בצורה חינמית, זה נהדר. אני רואה את השם של המאמר, פרטים על המאמר, האם הוא פתוח או לא, ואיזשהו תקציר מאוד נחמד. אני יכולה לסנן ולבקש מאמרים, או שהם פתוחים, רק את המאמרים הפתוחים, או לסנן לפי שנים, שזה ממש חשוב לנו, אנחנו בדרך כלל נרצה מה5 שנים האחרונות, או לפי האיכות, או סוג המחקר, או אם האבסטרקט מכיל איזושהי מילה. ברגע שאני אשמור את הסינון, אז ממש מתרענן כל הדף, ומוצגים רק מאמרים שעונים על הסינון שביקשתי. כרגע הוא מציג לי לפי רלוונטיות, אני יכולה לשנות כמובן לפי תאריך, כל דבר כזה. אז זה נהדר, כבר הוא מוצא לי מאמרים. חשוב מאוד להגיד, האליסיט הוא אמיתי, הוא לא ממציא מאמרים. כל מאמר פה, עוד לא נתקלתי אף פעם בהמצאה שלו, הוא לא כמו הצ'אט GPT שלגמרי ממציא מאמרים. הדבר היפה ביותר שהאליסיט נותן, הוא נותן לנו סיכום, תשובה בעצם, אוקיי? שאלנו שאלה, הוא נותן לנו תשובה. ואנחנו יכולים גם להתכתב עם התשובה הזאת, וכאן אפשר בעברית. אז הוא בעצם אומר לי שבאמת קשישים להט"בים יש להם הרבה יותר health, social and mental, אז אני אבקש, תתמקד בבקשה רק בהבדלים וקשיים בבריאות, כתוב בפסקה מלאה בסגנון אקדמי ולא בנקודות. לא כתב לי, הוא כותב דבר אחד כל פעם, בסדר. כתוב בסגנון אקדמי של פסקה מלאה ולא בנקודות. אוקיי? אז הוא כותב אך ורק באנגלית, התרגום פה הוא לא נהדר, אבל ברגע שיש לי ממש פסקה עם מקורות, לפי APA בדיוק כמו שאני צריכה אותם, אני יכולה להעתיק את זה ולבקש מהצ'אט GPT לתרגם לעברית,
ויש לי ממש כבר פסקה כמו שצריכה להיות בעבודת סמינריון, עם המקורות, עדכניים כולם, נכונים כולם, חצי פרק כתוב. בהצלחה.